שלום וברוכים הבאים, ותודה שאתם מצטרפים אלינו לקורס זה ללימוד השפה הספרדית. כמה מילים לפני שמתחילים, על שיטת הלימוד בכלל ועל קורס זה בפרט. אני חני, היי, אני אגיש ואנחה את הלימוד, כשלצידי מיד תצטרף איבון, המורה לספרדית. האמת היא שלי באופן אישי יש מושג מאוד קלוש בספרדית, כך שאנצל הזדמנות זו גם כדי להיות על תקן לומדת. ואם אצטרך לשאול את המורה שאלה במקומכם, תאמינו לי שאעשה זאת. ביחד עם איבון, אנחנו נגיש את כל החלק העיוני של הלימוד, את כל ההסברים בעברית של הדקדוק והתחביר הספרדי, כשכל זה מלווה בשפע של דוגמאות הממחישות את החומר הנלמד. כן, אנחנו בעצם מגישות לכם את כל החומר שיש בספרי הלימוד בהגשה טלוויזיונית. מדי פעם, במהלך השיעור, נעבור לאולפן השני, שם יושבים שני קריינים מקצועיים, אילן ודבורה, והם יקריינו את השיחות, את אוצר המילים, וגם יתרגלו איתכם את התרגילים שבכל שיעור ושיעור. הזכרתי את ספרי הלימוד, וכאן אני רוצה להדגיש כי גרסה טלוויזיונית זו נערכה על ידי פרולוג על סמך המתכונת המצוינת של שני חלקי הקורס, ספרדית בסיסית וספרדית למתקדמים מסדרת שיעור פרטי. התרגילים הרבים המלווים את הלימוד, ובעצם דרכם אתם בוחנים את רמת ההבנה שלכם, מוגשים על ידי הקריינים בצורתם הפתורה. כמה שלא נרצה ונשתדל להמחיש הכל על גבי המסך, כנראה שטרם נמצאה הדרך היעילה ללימוד יסודי מבלי לשנן, לתרגל לבד, קצת לקרוא ולעיין בחומר הכתוב. ולכן ספרי הלימוד שבהם כל החומר העיוני שאנחנו נגיש, גם התרגילים וגם הפתרונות שלהם, המלווים את הקורס או קובצי השיעורים הניתנים להורדה באינטרנט, מאוד מומלצים. אפילו קצת חובה. בפרולוג לא חסכו במאמץ בכדי להפיק קורס זה לפי מיטב המסורת שלהם. והכל כדי שאתם תפיקו ממנו את המירב. תתרווחו לכם מול מסך ותלמדו. הלימוד מלווה בכתוביות ברורות בספרדית, כשלרוב לצידן גם תרגומם לעברית. ובמקומות שבהם אין טוב ממראה עיניים, לצורך המחשת הנאמר תופיע טבלה או המחשה גרפית אחרת על גבי המסך. אגב, עם ההתקדמות של הלימוד, נוריד את מינון התרגומים בשפה העברית לאט לאט. מצטערים, ככה זה כשרוצים ללמוד שפה חדשה. אז למי הקורס מיועד? בעצם לכל אחד. אין לו מגבלת גיל או ידע מוקדם. נדרש רק כמובן ידע באותיות האלף-בית האנגלית לצורך קריאת השפה הספרדית. עם קורס זה על שני חלקיו, הבסיסי והמתקדם, תגיעו לרמה די טובה בספרדית. זה קורס מקיף שכולל אוצר מילים מאוד נרחב ומאפשר בסיס דקדוקי ותחבירי מוצק, שאיתו בהחלט אפשר לצאת לדרך, להבין ולדבר ספרדית. כידוע, ישנה הספרדית של ספרד, וזו של ארצות מרכז ודרום אמריקה. אנחנו השתדלנו להיות ניטרלים, הן באוצר המילים והן בהגייה של הקריינים, כדי שמה שתלמדו כאן יוכל לשמש אתכם גם שם וגם שם. כמה מילים בקצרה על מבנה הקורס. הקורס בכללותו מחולק כאמור לספרדית בסיסית ולספרדית למתקדמים. בכל חלק יש 14 שיעורים, ובחלק הבסיסי ישנו עוד שיעור הקדמה המוקדש לאלף בית הספרדי ולכללי ההגייה. זהו שיעור חובה. כל שיעור עוסק בנושא מסוים מחיי היומיום, אשר סביבו נבנתה השיחה הפותחת את השיעור. לאחריה יבוא אוצר המילים החדש שהוזכר בשיחה, או זה שישמש אותנו במהלך השיעור כשהוא מוגש על ידי הקריינים. לאחר מכן, איבון ואני נגיש ונסביר את הצד העיוני, ובעצם נלמד אתכם את השפה הספרדית. כן, אני יודעת שאף אחד לא ממש משתגע, לימוד יסודות הדקדוק והתחביר, כולם רוצים ככה צ'יק צ'אק,
ישר לגשת לדבר ספרדית, אבל בסופו של דבר החוכמה היא לדבר נכון, שמה שתאמרו יתאים למה שבאמת התכוונתם לומר. בין לבין ובהתאם לחומר שזה אתה נלמד, יופיעו התרגילים שיוגשו גם הם על ידי הקריינים. התרגילים לרוב צמודים לחומר הדקדוקי שזה אתה נלמד והוסבר על ידי ועל ידי איבון. בחלק מהשיעורים, לא בכולם, תופיע בסוף, בסוף השיעור, מה שאנחנו קוראים שיחה אקטיבית. זהו תרגול חוזר של השיחה על ידי אחד הקריינים, שאתם, בעזרת הכתוביות שעל המסך, ממלאים את תפקידו של הקריין השני. למעשה, מעבר ללימוד הפסיבי, ניתנת לכם כאן הזדמנות לדבר ממש, ואנה, נצלו אותה. רק ככה תקבלו את הביטחון הדרוש ואת הפן המעשי שבלימוד ובדיבור של השפה הספרדית. אז איך לומדים ומהי שיטת הלימוד המומלצת? זו שאלה טובה. תקבעו לעצמכם מנה יומית מומלצת, ובטח שלא תהיה יותר משיעור אחד ביום. חזרו על כל שיעור כמה פעמים שתרצו, זו פריבילגיה שיש לכם בקורס שכזה המיועד ללימוד עצמי, עד שכל תוכנו יהיה ברור לכם, ואתם מרגישים שאתם זוכרים ושולטים באוצר המילים שנלמד בו. עם זאת, זכרו גם שישנם דברים שמתבארים עם התקדמות הלימוד, וישנם דברים שאנחנו נחזור עליהם במהלך הלימוד כמה וכמה פעמים לצורך הטמעה והרחבה. וכמובן, כפי שכבר הדגשנו, אנחנו מייחסים חשיבות גדולה מאוד לביצוע התרגילים. קודם בעצמכם, עם הדפים או עם ספר הלימוד, ורק אחר כך אשבו ופיתרו אותם יחד עם הקריינים. עבדתם כך? ההצלחה מובטחת. אז נדמה לי שאנחנו מוכנים להתחיל, ואם גם אתם רוצים להצטרף ולהיות עוד אחד מכמה מאות המיליונים הדוברים את השפה הספרדית בעולם, אז קדימה, כדאי שכבר נתחיל בשיעור הראשון.